בימים האלה שאני מנגן אותו, אז אני באמת מקדיש אותו לאלמה היקרה והמתוקה שלי, שכבר אני מקווה ישנה ותישן עד לפחות 7 בבוקר, בלי להעיר אף אחד. נכון, זה אחד הדברים הכי חשובים, שהתינוקות האלה לימדו לשנה שלהם. כמה שיותר מהר. בהחלט, בהחלט. אז לילה טוב, ואנחנו נהיה עוד שבועיים. כן. תשני עכשיו, אני איתך, חילמי עליי, אני שנים של קרבות מצאנו את המציאות זרוקה בינתי והזמן מחכים ליום בו יבוא השינוי הולכים אחרי הזמן הולכים אחרי